שלום לכולם ושלום לכל מי שמנהיגים לערוץ שלי ביוטיוב. אז אחרי שאתמול למדנו אותו קצת וזה בדיוק עכשיו עולה ביוטיוב, אז אחרי שלמדנו את זה עכשיו נלמד את הטיון, וזה רץ לנקדון ושכנתי בשכם בתוכו, לא נאמר אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. ובכל אחד ואחד, כאשר הוא הופך את החושך לאור, הרי אינסטל הכיכור הזה כול ספוגך ובכל הלמים שנעשה את רון האור, והאור אומר בגילוי, וזה לא שעשיתם, שהוא מה שנתברר מעשות דלא מדנה. וזהו גם כן שנקראים קרסים, שהוא מה שמתברר מקשר משקר וקשר, ומברור זה נעשה יתרון האור. למה? כי האור אומר בגילוי, ומה שעל ידי העסק בתורה וקיום המצוות מהפכים את הארגן של העולם על הארגן האלוקי. ראינו דרגת העולם ולמטה מן הדת כנענו. הנה על ידי ההתעסקות בתורה ומצוות מהפכים את החושך לאור. הרב שבקיום המצוות ולימוד התורה, וזהו באתי לגן אלוהי, למקום שהיה עיקרו בתחילה, דתחילת הקורונה בבריאת והתהוות העולמות, ומה שניתב הקדוש ברוך הוא לי אצלו, נסברך דרב בתחתינו. על ידי עבדת לאדם בבחינות שתקפו ותפחו. הנה האדם שבשכן יושבת בגנים. לגנים הם בבחינות גן עדן כנ"ל. גן עדן התחתון וגן עדן העליון, כל אחד לפי מדרגת עבודתו. הם חברים המקשיבים לכל העוסקים בתורה ומצוות, וזה רשמיני שהם הגורמים, אלו במעלת עליית הנשמות וכו', וזה רשמיני בגונים אמר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, את הפזורה בגולה ורואה בגנים של אחרים, ולדרך שכתוב כי קריאה ברוחות השמיים
פרסות, שחורים וכו'. עד באותיות בעצם הרבי הקודם הוא מסביר את מה שאמרנו בשביל החלקים בכמה שורות בעצם. ונגיע לסוף. וסבא שהוא הגבל על מועד הוא הדרך ימים יצרו ולא אחר וכולו ולא אחד וכולו וסבא לאנס ולירד ולכל אדם הרי יש לו זמן קבוע דלם אם יצורו וכאשר הוא מסלים את הימים אז וזהו ובעצם רמזל עד הוא נקרא בעצם סביבות השם כשהוא ימשיך דקשר ושקר דולם נפח דקרת המשכון ועל ידי זה בוטל לגנוני וחובר מקשבים לוק וכולו ועל שמתם נקרא עם ישראל שבט לצון חייל מן וסיבן ועכשיו גמרנו את החלק השני ומחר בעזרת השם נתחיל את החלק השלישי אבל נגיד רק כמה שורות מזה ולבוא במק יותר מה ששורים נקראים בשם סיבות הווי בשם סיבות השם קדוש זה מה שבשמות אינם נוחקים בשם זה נתגלה על ידי נביאים ונגמור את השיעור המיוחד הזה בתקווה גדולה עוד עכשיו לפני ערב ראש חודש שזה הילול של הרב כדורי ולפני דלת שבט שזה הילול של הבבא סאלי ולפני י' שבט שזה הילול של הרבי הרלס בתקווה גדולה שנזכה לתבד עם כולם עם הרבי בראשנו בעיר הקודש ובאר הקודש ובבית שם הקדושים שלישי ותכף מיד ממש